ספורטרפיה זה למעשה מקצוע. אנחנו בעצם עושים עלייה למקצוע שנמצא היום כבר בעולם. למעשה זה אותו איש מקצוע שמלווה את המעטפת הרפואית והמקצועית של הספורטאי. לטפל בספורטאי גם במניעה, גם במהלך האימון, וכמובן במידה וחלילה הוא נפצע, אז יש לו ארגז כלים לטיפול מיידי בשטח כדי למנוע נזק לאחר מכן בהמשך. כל מאמן משווע היום לספורטרפיסט לידו, שיוכל לתת לו מיפוי של כל ספורטאי שלו, גם בהיבט של החיזוק וגם בהיבט של היציבה. ואם חלילה הוא נפצע, אז כמובן יש לו מענה מיידי למאמן, מענה מיידי לספורטאי. ספורטרפיה זה העתיד של הספורט שלנו. יש חשיבות עליונה במקצועיות, בהעברת תכנים בצורה שהיא נכונה ומתאימה לכל מתאמן. יש צורך ביותר אנשים שזו תחום המומחיות שלהם. ואין לנו היום בארץ כמעט אנשים שזה תחום המומחיות שלהם. גוף הידע היום שבא מתחום הספורט הוא כל כך גדול, והשילוב של ספורט, טיפול והצד הפסיכולוגי, זה פשוט כמות מאוד מאוד גדולה של ידע, שעל מנת להקיף אותו בצורה מיטבית, אנחנו זקוקים לתואר אקדמי. בגלל שזה תואר חדש בארץ, ולמעשה הסטודנטים שלנו הם אלה שיובילו את המקצוע הזה כמקצוע אקדמי בארץ, היה לנו חשוב מאוד לתת להם את הכלים הטובים ביותר, ולכן קיבצנו כאן אוסף של מרצים מהבכירים ביותר בארץ. ספורטרפיסט הוא באמת מיוחד מטפל בספורט המקצועני, אבל היום הספורט החובבני הוא נמצא בעלייה מתמדת, גם בארץ וגם בעולם. ואנחנו יודעים שאנשים שעושים ספורט הם חיים יותר זמן, הם מאושרים יותר, הם בריאים יותר, הכל יותר. ספורטרפיסט צריך לדעת לשלב בין רגש לגוף, צריך לדעת לגשת לכל אחד בצורה שנכונה לו, ולתכנן כמה צעדים קדימה את המקום אליו הוא רוצה להגיע עם המתאמן שלו. ברגע שסיימת, יש לך כמה תעודות. יש לך תעודת ספורטרפיסט, תואר ראשון BSc בספורטרפיה, יש לך תעודת הידרותרפיסט, מעשה רפואי, מאמן כושר, ואת ההתמחות הספציפית שלך, ספורט טיפולי או אתלטיק תרפיסט שעובד עם ספורטאים. השוק הוא מאוד רחב, קבוצות ספורט רבות שמשוועות לאיש מקצוע שיבוא וייתן את הפן המקצועי, שיעזור למאמן, שיעזור למתאמנים להגיע ליכולת המרבית שלהם ולעזור למנוע פציעות ספורט. אנשים שמעבירים הלאה את מה שהם מאוד מאוד אוהבים, צריכים לדעת על מה הם מדברים. לקחת את התואר הזה בשתי ידיים, ללמוד, להעמיק בו וללמד את הדור הבא של הספורטאים בצורה הכי נכונה שיש. אם אתה מתעניין בספורט, אוהב ספורט, וספורט היה חלק מהעניין שלך בחיים, ספורטרפיה זה המקצוע בשבילך.